שלום, שמי אמיר גדרון, אני יליד 1950 בתל אביב. אחרי מעבר קצר בקיבוץ נווה ים, של כמה שנים עברנו לנווה מגן, רמת השרון, ובעצם שם גדלתי כל השנים, שנות הילדות והנערות, גם אשתי רונית גדלה שם. אנחנו, אילן אחי הצעיר שנהרג ביום כיפור ואני אדבר עליו בהמשך, שנינו גדלנו בבית של איש צבא ובסביבה של אנשי צבא. אבי היה איש צבא כל החיים, השתחרר בדרגת תת-אלוף לפני המלחמה וחזר אחרי המלחמה לצבא כראש אכ"א, ראש אגף כוח אדם, בדרגת אלוף. ההורים של רוב החברים שלנו בנווה מגן היו אנשי צבא. אצלנו ברחוב הקטן שלנו היו 5 אלופים ברחוב נווה רעים ושני תתי אלופים. ברנד שהיה מפקד האוגדה של אחי ממש גר מולנו. זהו, היה ברור שכולנו הולכים לשירות קרבי. הרצון תמיד היה ללכת או לקורס טייס או לסיירת מטכ"ל, ואם מאיזושהי סיבה זה לא מצליח, הולכים לשריון. בעיקר המחזור של אחי אילן הלך בהמשך ברובו הגדול לשריון, באמת שם נפגעו חלק גדול מהם. אני התגייסתי ב-1968, התקבלתי לקורס טייס, סיימתי שנתיים אחרי זה, בשנת 70, ובפרוץ המלחמה בעצם הייתי כבר קברניט בטייסת 124, טייסת מסוקים, מסוקי בל 205, מסוק בינוני, לוקח בין 8 ל-10, 12 לוחמים. הייתי כבר מדריך בבית ספר לטיסה ובטייסת בשלב של הכשרה להובלה, להיות מוביל זוג. המשימות שלנו בטייסת, טייסת המסוקים, היו מאוד מגוונות, החל מחילוץ טייסים, הטסת כוחות, חילוץ פצועים מקו האש, אספקה, משימות מאוד מגוונות. במלחמה עצמה, כשפרצה המלחמה הייתי בחצרים, פיזרו אותנו מיד לטייסות, ובמלחמה עצמה הייתי רוב הזמן, או כמעט כל הזמן, או בדרום, ברגף כפה בסיני, שמשם יצאנו לטיסות בחזית הדרום, או שטסתי בצפון, מאגף שלנו שהיה במחניים, בגליל העליון, ומשם יצאנו בעצם לטיסות לחזית הסורית. אתם ידעתם שאתם הולכים לתוך מלחמה, או שזה היה הפתעה? האמת היא שזה הייתה הפתעה עד הרגע האחרון, וגם כשפרצה המלחמה עדיין לקח לנו זמן להבין שזו מלחמה אמיתית, מלחמה קשה, לא דברים שאנחנו רגילים להם מקודם. ואני באמת רוצה לספר את סיפור המלחמה שלי, לא בצורה כרונולוגית, אלא לתאר 3 טיסות שהן היו יותר משמעותיות מבחינתי, והשאירו בי את חותמם עד היום. ובהמשך אני רוצה לספר בקצרה את סיפור המלחמה של אחי, שנהרג ביום כיפור. הטיסה הראשונה שאני רוצה להזכיר הייתה ביום השני של המלחמה, ביום ראשון. יצאנו זוג, הסמיכו אותי באופן מיידי להיות מוביל זוג. יצאנו 2 מטוסים לגליל המערבי, לקחת צוות של סיירת גולני לרמה כדי להשתתף בקרב על החרמון. המספר 2 שלי היה חבר טוב שלי בשם מוטי פרי, עד היום אנחנו חברים טובים, קורס אחריי. לא היה בטיסה הזאת שום דבר דרמטי, מעבר לזה שהגענו אחרי חצות לאצבע הגליל והתחלנו להנמיך לכיוון קריית שמונה. הרמה כולה בערה, זה פשוט היה מחזה שעד היום אני זוכר אותו. היו אולי מאות מדורות לכל אורך הרמה. לא ידעת שאתה הולך לזה. לא, רק אז הבנתי שזה מלחמה בהיקף שאנחנו בכלל לא מכירים. היו המון כלי רכב פגועים שגם בלילה ראינו אותם, וגם היו המון סתם מדורות מנפילות של פגזים, אבל כל הרמה הייתה פשוט מלאה במדורות, כמו איזה מופע לא אמיתי. היה מוזר מאוד. ואז נפל לנו האסימון שזה באמת משהו שונה ממה שהיינו רגילים לו עד עכשיו. יש לי שאלה, איך זה עם מסוק שהוא לא מיועד לקרבות ואין לו שריון ואין לו כלום,
להיכנס לתוך מקום כזה? תכף נגיע לזה. אוקיי. הטיסה השנייה שאני רוצה לדבר עליה, הייתה יומיים אחרי זה, ב9 לחודש, יום ג', יום שלישי. היינו בגף מחניים בצפון. איש הצוות שלי היה בחור בשם מוטי ברקמן, גם כן קברניט. טסנו בצוות של 2 קברניטים, היות והיו הרבה מאוד אנשי מילואים שרובם הגדול היו קברניטים, אז חלק גדול מהצוותים היו מורכבים מ2 קברניטים. קיבלנו הזנקה לצאת לרמת הגולן, פחות או יותר לאזור קו הגבול, שהיה מאוד לא מוגדר, בטח לא לנו. קיבלנו נ"צ של הטייס של נטש, נ"צ משוער, קיבלנו את אות הקריאה שלו, לא ידענו מי הטייס, לא היה לי את השם שלו. טסנו לשם, הגענו לאזור, ראינו שאנחנו ממש באזור לחימה, היו שם טנקים, חלקם שרופים, היו המון יריות, גם של תותחים וגם של טנקים, לא בהכרח עלינו, אבל היינו פחות או יותר בין הקו הסורי לקו כוחותינו, וירדנו לגובה מאוד נמוך והתחלנו לחפש את הטייס. קראנו לו בקשר, הוא לא ענה. היה לנו אז מכשיר ביות שנקרא סרה, מכשיר במושגים שלו היום מאוד פרימיטיבי, שהיינו מסוגלים לראות את מכשיר הביות של הטייס שנוטש, במידה והוא הפעיל אותו. לא ראינו שום סימן ממנו. חיפשנו אותו איזה פרק זמן מסוים, אני כבר לא זוכר בדיוק כמה, על בטח רבע שעה, חצי שעה, ואז הודענו לבקר שאנחנו לא מוצאים אותו. הבקר התייעץ עם מי שהתייעץ, אחרי דקה חזר אלינו ואמר, תחזרו לבסיס. אנחנו קצת היינו עמומים מזה שככה מוותרים מהר על טייס, לקח לנו זמן להבין בעצם שלחיל אוויר בשלב הזה לא היו המשאבים והיכולת לטפל בכל מקרה של טייס שנוטש. פשוט נטשו כל כך הרבה טייסים בימים האלה, שהיכולת של חיל אוויר הייתה מאוד מוגבלת, ופה שלחו אותנו ישר הביתה. אנחנו החלטנו שאנחנו לא מוותרים, המשכנו לחפש אותו, הגדלנו את שטח החיפוש, נכנסנו לוודיות שם, ופתאום ראינו אותו רץ על הקרקע ומנופף לנו, נחתנו על ידו, הוא רץ למטוס עם אקדח שלוף ביד, מיד הכרתי אותו, היה בלי קסדה, קסדה שלו כנראה עפה בן 9, זה היה בחור בשם גידי שרון, שהתראיין אצלכם לדעתי גם כן. הוא התרגש נורא, הוא רץ למטוס, הוא נכנס אליי למטוס, הוציא את המחסנית, זאת המחסנית שאני שומר איתי עד היום, נתן לי את המחסנית, אני חושב שהוא התכוון להראות לי שהוא לא עומד לפלוט כדור בתוך המטוס. לא יודע בדיוק למה הוא נתן לי את המחסנית. בכל מקרה, הוא היה בריא ושלם, בחור 2 קורסים אחריי, טייס בטייסת 110, סקייהוקים ברמת דוד. לקחנו אותו, הטסנו אותו לבסיס, לרמת דוד, וחזרנו למחניים, בזה סיימנו את הטיסה. אתה זוכר באיזה אזור זה היה ברמת הגולן? זה היה בצפון מזרח רמת הגולן, באיזשהו מקום, אני לא זוכר בדיוק איפה. בכל מקרה, זה ממש היה, אני זוכר שהיו טנקים שלנו שירו ממערב למזרח, והיו טנקים של הסורים שירו בכיוון ההפוך, ואנחנו איכשהו באמצע הסתובבנו וחיפשנו אותו. מה שמעניין, הטיסה הסתיימה בשלום, אחרי 3-4 ימים אני עובר בטייסת, וחיל אוויר היה מוציא כל יום רשימת טייסים נהדרים. אני מסתכל ברשימה, אני רואה גידי שרון. מיד הרמתי טלפון למטה, אמרתי להם, חבר'ה, אתם טועים? אני הוצאתי אותו מסוריה לפני כמה ימים, הוא לא נהדר ולא כלום, הוא בטייסת. בדקו, חזרו אליי, אמרו לי, נכון, אתה הוצאת אותו לפני כמה ימים, היום הוא נטש במצרים והוא נהדר. ואז חשבתי על זה שהוא נטש עם אקדח בלי מחסנית, הגיע למצרים. רק לסיים את הסיפור עם גידי שרון, פגשתי אותו כמה שנים אחרי זה. שנינו טסנו כטייסי ריסוס בחיל אוויר, והיינו בהחלט מיודדים. ויום אחד הוא לקח אותי הצידה וסיפר לי שבשבי, בימים האחרונים שהמצרים נתנו כבר לכל השבויים להיות ביחד, הוא ישב במקרה עם איזה איש מילואים מהחטיבה הירושלמית שנלחם במילאנו, וגידי סיפר לו שבחור בשם אמיר גדרון חילץ אותו מסוריה כמה ימים לפני שהוא נטש במצרים. ואז המילואימניק הזה, טייס, לוחם בכיר מחטיבה, מגדוד 68, חטיבה הירושלמית,
אומר לו, לא תאמין, אני נלחמתי עם אחיו במילאנו, ואחיו סיפר לי, אילן, שאחיו טייס מסוק והוא לא יודע איפה הוא טס. כמובן שהוא... הבחור הזה בכלל לא ידע שאחי נהרג. זאת אומרת, מבחינתו אחי נסוג משם והמשיך את המלחמה, הוא נפל בשבי. רק כשהם חזרו התברר לו שאילן נהרג. יש לי שאלה. כן. הטייס הזה, שרון, גידי שרון, נטש מטוס בסוריה, חולץ, חזר לרמת דוד, אחרי יום עלה על מטוס. בדיוק. ונפל בשבי במצרים. בדיוק. דרך אגב, זה לא מקרה יחיד. יש לנו חבר טוב מאוד מהקורס שלי, קובי חיון, אותו דבר בדיוק. נפגע בסוריה, הצליח להגיע לקו כוחותינו, נטש שם. 4 ימים אחרי זה נטש במצרים, פצוע קשה, ובילם בשבי שם. אתה יכול להבין את העוצמה הנפית של טייס קרב, שנפל פעם אחת, וחולץ, ואחר כך עולה על מטוס וטס, והוא יודע למה הוא טס. הוא כבר חווה את זה. נכון, זה מאוד לא פשוט. בוא נגיד במושגים רגילים, לא של מלחמה, שהיא מלחמת קיום, זה לא היה קורה. טייס שנוטש לא מיד יוצא אחרי יומיים או יום לגיחה מבצעית אחרת. אבל פה פשוט לא הייתה ברירה. לא היו טייסים. לא היו טייסים, לא היו מספיק טייסים. היו טייסים שלא כל כך רצו לטוס גם, היו גם מקרים כאלה. תשמע, במלחמה כמו במלחמה, אין שום ברירה. הטיסה השלישית והאחרונה שאני רוצה לדבר עליה, מוקדשת לאלוף אלברט מנדלר, שהיה מפקד חזית הדרום, מפקד עוצבת סיני, מפקד אוגדה 252, ונהרג במלחמה. ב-13 לאוקטובר, זה יוצא יומיים לפני הצליחה, אני חושב. הייתי בגף שלנו בדרום, בסיני, ברפידים, עדיין עם אותו איש צוות, מוטי ברקמן, ושלחו אותנו מוקדם בבוקר לאסוף את אלברט, מפקד החזית, ולסייע לו בניהול המלחמה. בדרך כלל מאוד לא אהבנו טיסות של הטסת מפקדים. זה היו סוג הטיסות שהכי השתדלנו להימנע מהם. אבל דווקא במלחמה, גם הטיסה הזאת הייתה מרתקת וקשה. טסנו מוקדם בבוקר, פגשנו את אלברט, אני לא זוכר איפה. הוא אומר לי, בוא תחבא, אני רוצה לעשות איתכם תדריך, לראות איך אנחנו מתארגנים לטיסה היום. שאלתי אותו, הוא קודם כל הסביר לי מה קורה. הוא אמר לי שהוא כרגע מנהל את הלחימה בשני צירים, בציר הגידי ובציר המיתלה. יש לו תחת פיקודו 3 חטיבות, שעובדות בשני הצירים האלה ומסביבם. יש לו את חטיבה 401 של דן שומרון, חטיבה 164 של ברעם ובהמשך פינקו, שהיה סגן שלו, של אלברט, וחטיבה 875 נדמה לי של בירו, חטיבה ממוקנת חלקית. 3 החטיבות האלה עבדו על שני הצירים האלה, והוא רצה בימים האלה שהיו ימים קריטיים, רצה להיעזר במסוק כדי לנהל את הלחימה. שאלתי אותו, מה עוד אתה צריך כדי שנוכל לעזור לך? הוא אמר לי, אני רוצה לשבת בכיסא של המכונאי מוטס, שהוא יזוז אחורה, כי שם הוא יושב לפנים על ידינו, ויש לו ראות מצוינת. אני רוצה ששני הקצינים שאיתי, קצין הקשר, גרוסמן, שאני אגיע אליו בהמשך, אני רוצה שהוא יישב בצד שמאל, הקמב"ץ, שאני לא זוכר מה שמו, או קצין אג"ם, אני רוצה שהוא יישב לימיני, ואני מבקש שתיתנו לי את מכשיר ה-VHF שלכם, בנוסף למכשיר שהוא הביא איתו, כדי שאני אוכל לנהל 2 רשתות בו זמנית. זאת אומרת, אין לי 2 מכשירי קשר. אמרתי לו, אלברט, כל מה שאתה מבקש, אין שום בעיה, הזזנו אותם מכונאי מוטס לאחור, התארגנו בצורה הזאת, ויצאנו לדרך. הוא ראה שקוראים לי גדרון, או הצגתי את עצמי, אני כבר לא זוכר, הוא שאל אותי אם אני בן של מוסיק, זה היה הכינוי של אבא שלי. אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, תשמע, אין לי כוח לזכור עוד שמות ושמות קוד, יש לי מלא שמות קוד היום, אני אקרא לך בטיסה הזאת מוסיק. אמרתי לו, מצוין, נחמד אפילו.
וככה היה, כל הטיסה הוא קרא לי בשם של אבא שלי מוסיק, וככה התנהלנו. היה לו כובע. האמת, אני לא זוכר. זאת אומרת, הוא דיבר איתכם בקשר פנים. כן, כן, אבל כל זה היה עוד לפני שהמראנו. בהכנות לקראת הטיסה התארגנו בצורה מאוד מסודרת, וזה היה טוב מאוד, כי אחר כך היה ברור לגמרי איך אנחנו צריכים להתנהל. זהו, מה שעשינו, מה שהוא ביקש מאיתנו, שני הצירים האלה שלאורכם התנהלה המלחמה, הם צירים שהולכים בכיוון מערב-מזרח, לכיוון התעלה. אנחנו טסנו בכיווני צפון-דרום, בניצב לשני הצירים האלה, קרוב מאוד לקו החזית, בגובה נמוך, כאשר מדי פעם אלברט היה מבקש ממני להתרומם קצת, ולפנות לכיוון החזית, ואז ממש היינו רואים את הטנקים המצריים, הוא היה רואה בדיוק מה קורה, היינו יורדים חזרה, וככה המשכנו לטוס צפון-דרום בין שני הצירים, והקשבנו, אנחנו שמענו ערוץ אחד מהערוץ שהוא ניהל, הערוץ השני היה במכשיר שלו, שלא הייתה לנו גישה אליו, אבל את כל הקשר שהוא ניהל דרך המכשיר שלי, של המסוק, אנחנו הקשבנו גם כן, והיה ברור לגמרי שמתנהלת שם לחימה מאוד קשה. היו דיבורים בקשר מאוד קשים, אנשים זעקו לעזרה, וחלק מהאנשים, היה ממש קשה, זה היה ברור לגמרי שמתנהלת שם מלחמה קשה מאוד. ואלברט ניהל את זה בצורה פשוט מדהימה, זה היה, בשלב מסוים זה נראה לי כמו סרט. קודם כל הוא היה מסודר לגמרי, אנחנו כולנו היינו לא מגולחים ולא מסודרים, הוא היה מצוחצח לגמרי, בגדים מגועצים, מגולח, והוא התנהל עם שני הקצינים שלו בצורה פשוט מדהימה. הוא לא היה צריך להגיד להם כלום, הוא למשל עבד בשני מיקרופונים, מיקרופון אחד למכשיר שלו ומיקרופון שני למכשיר שלנו. הוא לא היה צריך להגיד, הוא היה מושיט יד, קצין הקשר, היה שם לו את המיקרופון השני. הוא היה רוצה מפה אחרת, הוא היה עושה איזה סימן לקצין האג"ם או הקמב"ץ שלו, היה מחליף לו מפה. הם עבדו בצורה ממש מושלמת ביניהם, וברוגע מוחלט. זאת אומרת, הוא היה לגמרי שלב ושקט, והוא כל הזמן ניסה להרגיע את הכוחות שנלחמים בשטח ולעודד אותם. באיזשהו שלב דיבר עם איזה קצין, אין לי מושג מי זה, שהיה לגמרי היסטרי. ואז הוא הפסיק לדבר בקודים, אלברט. הוא פנה אליו בשמו, שאני לא זוכר מה השם, אבל הוא אמר לו, זה אני אלברט, בלי קוד, בלי כלום, זה אני אלברט, אני פה איתך, אנחנו נתגבר, אל תתייאש, אנחנו לא נפסיד. וככה הוא התחיל לדבר עם הכוחות בשטח, ממש עם השם שלו, זה היה פשוט מדהים, וממש ראית איך הוא נותן להם כוחות לאנשים שלו. אחרי פרק זמן מסוים, בערך כחצי שעה, אני לא בדיוק זוכר, התחילו לירות עלינו בארטילריה, והפגיעות הלכו והתקרבו. והיה ברור לנו שגם מאזינים לנו וגם מאכנים אותנו. זאת אומרת, המצרים ממש טבחו אותנו. והפגזים התחילו להיות די קרובים. ואז אלברט אמר לי, מוסיק, אני מבקש שתעשה בדיוק מה שאני אומר לך. אמרתי לו, אלברט, אני איתך עד הסוף. הוא אומר לי, תתעלם מהארטילריה, תטוס כמה נמוך שאתה יכול, שאני אגיד לך, נסתלק מזרחה לכמה דקות, ואחר כך נחזור. אמרתי לו, אוקיי, וככה בדיוק עשינו. טסנו ממש בגובה של טייסי ריסוס, הוא המשיך לנהל את המלחמה, והפגזים הלכו והתקרבו. באיזשהו שלב זה היה ממש קרוב, המטוס ממש הזדעזע מהפגזים, ואז הוא אמר לי, בוא נצא מכאן. יצאנו מזרחה, התרחקנו, הוא הפסיק לדבר בקשר ל5-10 דקות, עשינו מין הקפה רחבה כזאת, חזרנו בחזרה, ועוד פעם התחלנו. ועוד פעם תוך 5 דקות, אני כבר לא בדיוק זוכר, אבל תוך פרק זמן מאוד קצר, שוב פגזים, וממש קרובים אלינו. וככה עשינו איזה 2-3 את הרוטינה הזאת של יציאה, התרחקות, חזרה, ועוד פעם הוא חזר לנהל את הקרב עד שזה נהיה מסוכן. ואז באיזשהו שלב, אחרי בערך 2 שעתיים של טיסה, היינו צריכים לתדלק. במקום לטוס עד רפידים, ברגף קפה, שזה איזה 20 דקות טיסה,
החלטנו לתדלק בשטח. חיל האוויר הכין מראש מצבורים של חביות דלק בכמה אזורים. טסנו למצבור הזה ממש קרוב, נחתנו שם והתחלנו לתדלק ידנית, משאבה ידנית כזאת. אנחנו מתחלפים בינינו בצוות. אני הטייס השני והמכונאי מוטס, מתדלקים חבית אחרי חבית. פתאום אני רואה שאלברט שישב עם הקצינים שלו בצד, מוריד את החולצה, מקפל אותה יפה יפה, שם אותה בצד, ובא אליי חצי גוף ערום, אומר לי עכשיו תורי. אמרתי לו, אלברט, השתגעת? אתה מפקד החזית, תנוח כמה דקות, אנחנו מתדלקים. הוא אומר לי, מוסיק, אנחנו צוות. לקח את המשאבה, התחיל לתדלק, זה היה פשוט, הצטערתי שלא הייתה לי מצלמה, לראות את מפקד עוצבת סיני באמצע המלחמה עומד ומתדלק מטוס. זה חינוך של שריון. זה מדהים, מדהים. עבודת צוות, אין מה לעשות. ואני השתמשתי במושג הזה, אנחנו צוות, אחר כך, הרבה שנים אחרי זה, שהדרכתי בבית ספר לטיסה, מול החניכים שלי, ולפחות טייס אחד אמר לי, לא מזמן, הוא אמר לי, ביום הראשון, בטיסה הראשונה שירדנו, הוא אומר, ואני רצתי מהמטוס, מהר לכתוב את התחקיר, ואתה אמרת לי, אנחנו הולכים ביחד, אנחנו צוות. הוא אומר, הבנתי שזה המקום שאני רוצה להיות בו. זאת מבחינתי חלק מהמורשת של אלברט. אחרי הטיסה הזאת. עוד לא סיימתי. גמרנו לתדלק, חזרנו, המשכנו באותם סבבים, ואז מיד כמה דקות אחרי זה, אלברט רצה שאני אוריד אותו על יד אחד הכוחות, הוא רצה להצטרף לאחד המח"טים. נחתנו והגיע איזה נגמש ולקח אותו יחד עם שני הקצינים שלו, והם התרחקו, אנחנו קיבינו וחיכינו שם, הוא אמר לי אני חוזר תוך כמה דקות. הוא התרחק אולי 100-200 מטר, אחרי איזה כפל קרקע כזה, שמענו ירי של פגז אחד ופיצוץ גדול, לא ידענו מה קרה. כמה דקות אחרי זה הגיע בריצה או עם רכב, אני כבר לא זוכר, איזשהו קצין. הוא אומר לי, שמע, אלברט וכל הצוות שלו נהרגו, אנחנו לא רוצים להודיע את זה בקשר, אני מבקש שתטוס לדבלה, למוצב הפיקוד שמה, ותגיד את זה אישית לחיים בר-לב, לא לאף אחד אחר, למפקד, תגיד לו, אלברט נהרג, אנחנו לא רוצים להגיד את זה בקשר. טסתי לשם, יש שם שדה תעופה קטן כזה, שבדרך כלל היינו נוחתים שם, ואז נוסעים ברכב, זה 2-3 קילומטר. לא היה לי איך להזמין רכב, נחתתי על ההר הזה, אין שם כל כך מקום. נחתתי שם, שזה די חריג, וניגשתי לבונקר, יש שם בונקר ענק, שהכרתי אותו, כי הייתי שם יומיים קודם, לפני זה. היה שם איזה מישהו בשער, שם לא נתן לי כל כך להיכנס, אמרתי לו, אני צריך לדבר אישית עם מפקד החזית או עם אלוף הפיקוד. נכנס פנימה וקרא לשי תמרי, שהיה קצין אג"ם של פיקוד דרום. שי תמר, ואני הייתי סגן, כולו סגן צעיר. הוא אומר לי, למה אתה רוצה לדבר עם... מה קרה? אמרתי לו, אלברט נהרג. הוא כאילו שהוא חטף כדור בחזה, שי תמרי. אני זוכר את זה עד היום, ממש נרתע ככה אחורה. הוא היה איש גדול כזה, תפס אותי, אמר לי, אני רוצה שתגיד את זה אישית. נכנסנו פנימה, חיים וגורדיש לא היו שם באותו רגע, היה אורי בן ארי, אמרתי לו, זה המצב, אלברט היה איתי כל היום, הוא נהרג, ביקשו ממני להודיע לכם באופן אישי. אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, תראה, לא ראיתי את הגופה שלו, אבל אני בטוח, כן, הוא נהרג. זהו, זה הסיפור של אלברט. באמת, הצורה שהוא ניהל את המלחמה, זה היה פשוט מדהים. יש לי שאלה. כן. גמרת את היום, הגעת לרפידים. היה לך זמן לעכל במוח את מה שעברת? האמת קשה להגיד לך, אתה יודע, אחרי 50 שנה, זה הכל כבר קצת מתערבב. אני נורא משתדל גם לדייק במה שאני אומר, ולא להגיד מה שאני כבר לא בטוח. אבל רק עוד מילה על אלברט. אחרי המלחמה סיפרתי לטליק את כל הסיפור הזה. טליק היה חבר קרוב מאוד של המשפחה. הוא היה גם חבר מאוד קרוב של אלברט. טליק אמר לי, אתה מוכרח ללכת לספר לאשתו. זה בכל זאת היום האחרון של אלברט. איכשהו
דחיתי את זה והייתי עסוק עם ההורים ואחי נהרג. ואחר כך כבר היה לי לא נעים ללכת אליה, ורק לפני 10 שנים, כשהיו 40 שנה למלחמה, הרמתי לטלפון, אמרתי לה, שולמית, אנחנו לא מכירים, אני בנו של מוסיק, הוא היה חבר של בעלך. אני הייתי איתו ביום האחרון, אני מתנצל שלא הגעתי עד היום, אני רוצה לבוא לספר לך. האמת, זאת הסיבה שרציתי להתראיין אצלכם, בעיקר כדי לספר את הסיפור הזה על אלברט, שמגיע לו שזה ייזכר. עכשיו, עוד מילה על שלום גרוסמן, קצין הקשר שלו. קצין הקשר שלו, בחור צעיר אז היה, אני חושב שהוא צעיר ממני, הצטרף לאלברט, לאותו נגמש שחטף את הפגיעה, והתחילו נפילות של פגזים על יד הנגמש, ואז אלברט תפס אותו, את שלום גרוסמן, אמר לו, רוץ למסוק, אנחנו היינו אולי 300 מטר משם, אמר לו, רוץ למסוק, תגיד למוסיק, כן, זה אני, שהתרחק מפה כמה קילומטר, כי הפגזים האלה יכולים לפגוע בו. וגרוסמן ירד מהנגמש, והתחיל לרוץ לכיוון שלנו, התרחק, הוא מספר, פגשתי אותו כמה שנים, הרבה שנים, אולי 10 או 15 שנים אחרי המלחמה, ואז הוא אומר, הוא התרחק איזה 20-30 מטר, ואז נפל הפגז, והרג בעצם כמעט את כל מי שבנגמש, את אלברט ועוד 6 אנשים, והוא ניצל בזכות זה שאלברט שנייה לפני זה שלח אותו להזהיר אותנו במסוק. עכשיו, אני כל השנים הייתי בטוח שגרוסמן נהרג שם, לא עלה על דעתי שהוא נשאר בחיים. עד שראיתי אותו, אחרי שנים הוא כבר היה אלוף משנה, נפגשנו באופן מקרי, הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, אתה לא זוכר אותי? אמרתי לו, תשמע, אני נזכר, אבל הייתי בטוח שאתה לא איתנו. ואז הוא סיפר לי את הסיפור הזה, איך בזכות זה שאלברט שלח אותו להזהיר אותנו, הוא בעצם נשאר בחיים. אני אשאל אותך עוד שאלה. חילוט פסוי, יצא לך לעשות? בהחלט, כן. יצא, זה היה מאוד לא נעים, מאוד קשה. כן? כן, כן. המטוס לפעמים, אתה יודע, היה מלא בדם, זה היה פשוט לא נעים. אני רוצה לספר בקצרה בהזדמנות הזאת על המלחמה של אחי, אילן, שהייתה מלחמה נורא קשה, בסדר גודל הרבה יותר קשה מהמלחמה שאני חוויתי. אילן היה צעיר ממני ב3 שנים, הוא התגייס בשנת 70, התחיל בקורס טייס, לא הצליח שם, עבר לשריון, עשה מסלול מאוד מהיר לקצונה, ושהתחילה המלחמה, הוא היה מדריך בבית ספר לשריון, הוא טס דרך חצרים, דרך אגב אנחנו היינו בחצרים ושמענו כל הזמן מטוסים נוחתים ומאמרים, לא העליתי בדעתי שאילן אחי גם כן בעצם עובר על ידינו בחצרים בדרך לסיני. התחיל את המלחמה עם חטיבה 460, נשלח כמ"מ, מפקד מחלקה עם 3 טנקים לצפון התעלה, לאזור קנטרה, לעזור למעוז מילאנו. הגיעו לשם אחרי הצהריים, המלחמה כבר הייתה שם בעיצומה, הם נלחמו מול כוחות הרבה יותר גדולים מהם, סדר גודל של מצרים שחצו את התעלה כל הזמן. מהר מאוד 3 הטנקים נפגעו, הם חברו ללוחמים במעוז, במילאנו, הצטרפו אליהם, המשיכו להילחם איתם. המצרים בינתיים המשיכו לחצות את התעלה ובעצם עקפו את המעוז, והמעוז הזה, מילאנו, היה מוקף באלפי, אולי אפילו יותר מאוחר, 10,000 חיילים מצרים שהתמקמו בעיר קנטרה, שהייתה עיר רפאים בעצם, בצד המזרחי, בצד שלנו של התעלה, עיר ריקה לגמרי, לא היה שם אף תושב. בשלב הזה, יום אחרי המלחמה, יום וחצי, העיר הזאת הייתה מלאה כולה במצרים, והמעוז, הם המשיכו להילחם על החיים שלהם מטווח מאוד קצר. בלילה השני היה ברור לגמרי שאין שום סיכוי להמשיך. המצרים ממש הסתובבו כבר על הגדרות בתוך המעוז, הם ירו בלהביורים לתוך המעוז. היו להם 4 הרוגים, היו המון פצועים ברמות שונות, ובעצם הם היו המעוז האחרון שנסוגו ממנו, שנפל במלחמה, חוץ מבודפסט, שנשאר, והוא לא היה ממש על קו התעלה.
ואז בלילה הם יצאו, נסוגו, אחרי שבעצם לא קיבלו שום הוראה ברורה מהמפקדים שלהם. היחידה שדיברה איתם הייתה קשרית בת 19, טיקי וידס, סליחה. טיקי וידס, שהייתה קשרית בבלוזה. במפקדת החטיבה. מפקדת החטיבה. היא נתנה להם את ההוראה בעצם לסגת, לעזוב את המעוז. אף מפקד לא דיבר איתם, כמה שזה קשה להאמין שככה זה היה. ואז הם יצאו 43 לוחמים, השאירו את 4 ההרוגים במעוז, יצאו בלילה לקראת חצות, רובם היו פצועים, כולם היו מותשים ואחרי יומיים של לחימה רצופה, ובעצם הם עברו בין אלפי החיילים המצרים בטווחים של מטרים בודדים. הם מספרים שלפעמים חיילים מצרים ביקשו מהם סיגריה או התחילו לדבר איתם, והם המשיכו בתקווה שלא יזהו שהם ישראלים. באיזשהו שלב המצרים הבינו שזה כוח ישראלי שנסוג מזרחה, והתחיל שם איזשהו קרב. הכוח הזה נותק. מתוך 43 לוחמים שעזבו את המעוז, 24 שרדו, 11 נהרגו, 8 נפלו בשבי. ה-24 הלוחמים האלה מצאו את עצמם באור ראשון אחרי הקווים של המצרים, אבל בעיצומו של קרב שריון בשריון בין הישראלים, בין הטנקים שלנו במזרח לטנקים המצרים במערב, כאשר שני הצדדים יורים עליהם. והטנקים שלנו הלכו והתקרבו, והפגיעות שלהם הלכו והתקרבו. ואז אילן, יחד עם גיל אופיר, שהיה מתק, אחד המתקים שהגיעו למעוז וחברו אליו, לקחו טלית מאחד הלוחמים הדתיים, ורצו לכיוון הטנקים שלנו שירו עליהם, ובאיזשהו שלב המתק שם, בחור בשם מנחם לונץ, הבין שהם ישראלים והפסיק לירות עליהם, התקדם עד אליהם, העמיס את כל ה-24 לוחמים, רובם פצועים, העמיס את כולם על הטנק שלו והביא אותם לבלוזה. דרך אגב, אותו מנחם לונץ חזר לחזית ונהרג אחרי 5 דקות, אחרי שהוא הביא אותם. אני יודע שאילן היה במצב רוח מאוד קשה שהוא הגיע, הוא היה פצוע כולו, אי אפשר היה כמעט לזהות אותו. חבר טוב שלנו, שהיה קצין בסיירת מטכ"ל, בחור בשם איציק קולונימוס, פגש אותו שם, הוא אמר שממש קושי הכירו אותו, היה גם מצב נפשי מאוד קשה, אבל הוא שכב כמה שעות ונח והתעשת, והחליט שהוא ממשיך את המלחמה. הוא רץ לסדנה, מצא טנק תקין, התחיל לאסוף אנשי צוות, חיפש תותחן, חיפש טען, חיפש נהג, מצא אנשי צוות, ורץ לחפש פלוגה. מצא את בריק, שהגיע באותו רגע לבלוזה, אמר לו, אני ממם, ארגנתי טנק, אני מחפש כוח להצטרף אליו. בריק צירף אותו אליו, והוא נלחם עוד 10 ימים עם הפלוגה של בריק, חטיבה 217, גדוד 113, שהוא לא כמעט נכחד הגדוד הזה. נלחם 10 ימים רצופים וקשים, הוא נפגש 6 פעמים, החליף עוד 6 טנקים, וב-19 לחודש נהרג מירי של חייל מצרי שהתחבא באיזה מחפורת מטווח מאוד קרוב, הכניס לו כדור בראש ונהרג כנראה במקום. אני רוצה רגע לחדד. הטנקיסטים הסדירים שבלילה הראשון בעצם רובם נשחקו על קו המים בתוך המעוזים והצליחו להיחלץ. רובם מיד חיפשו טנקים, נכון, וחזרו לחזית. כן, קשה להבין את זה. קשה להבין את זה. נכון. זה משהו בלתי נתפס. נכון, נכון. הם עברו חוויות קשות, והטנקים שלהם נפגעו. זהו, אני רוצה לקרוא משפט אחד מגלויה שאילן כתב אחרי הנסיגה. אני רק אגיד לך, כן. שהמפקד של מילאנו, ראיינו. ינקלה, בטח. ראיינו אותו. כן. ראית את הרעיון? לא, לא הייתי. אני אשלח לך. הוא בחור רציני מאוד. בזכותו חלק גדול מהאנשים האלה נשאר בחיים, אין לי ספק. כן. אני אשתף אותך ברעיון שלו.
ביום שאילן הגיע לבלוזה אחרי הנסיגה, ולפני שהוא יצא להמשך המלחמה יחד עם הפלוגה של בריק, הוא כתב להורים שלי גלויה קצרה, ואני רוצה רק לקרוא משפט אחד. הוא אומר ככה: החוויות שעוברות כאן עליי הן דבר היום ומחריד. יש כאן תופעות שקשה לסווג אותן. מציאות ודמיון חוברים כאן יחד. זהו, מה שאותנו במשפחה ובחברים שלי לאן כל כך מדהים, זה שהוא היה בחור מאוד שקט ועדין ורגוע, ולא מה שקראנו אז מהשוויצרים שככה חזקים בדיבורים, והפתיע את כולנו כמה הוא התנהג באומץ ובנחישות במלחמה, ושמר על מצב רוח טוב, סיפרו לנו אנשי הצוות שלו. ובריק סיפר שבהמשך המלחמה הוא כל פעם מיד קפץ לעזור, הם נלחמו בעיקר עם צנחני מילואים בהמשך, בצד המערבי של התעלה, וגם שהוא נהרג, בעצם בריק שלח טנק אחר לעזור לאיזה כוח של צנחנים שהסתבך בקרב. ואז אילן אמר לצוות שלו, גם אנחנו הולכים. והצטרף גם כן, ולנו במשפחה קשה לקשר את זה לדמות שלו, שהייתה כל כך עדינה ונינוחה ורגועה, עם האומץ ובאמת הנחישות לאורך הרבה זמן. זה לא משהו חד פעמי במהלך כל המלחמה. אני רוצה לקרוא עוד משפט אחד שאימא שלי כתבה. תגיד לי מתי אני יכול להתחיל לשאול שאלות. משפט אחד שאימא שלי כתבה עליו. ואנחנו תוהים, מאין באו לילד הרך הזה תעצומות הנפש, הכוח, היכולת והאומץ לעמוד במלחמה הנוראה ההיא ולגלות במשך 14 ימי לחימה קשים גבורה כזו. אכן אילן במלחמה כולנו חידה. איך הפכה האהבה לגבורה, החן והנועם איך היו לחרב. יש לי עוד קטע קטן של יורם קניוק, אם תרשה לי. איך אבא שלך הגיב על האח שנפל, על הבן שלו שנפל? קשה להגיד, מה זה? כמו כל אבא, אני חושב, היה לו כמובן מאוד קשה. אבל הוא היה בתפקיד כבר. לא, אבא שלי אז היה משוחרר בעצם, ובמלחמה כמובן לבש מדים, רוב הזמן היה בבור, עזר לטליק בכל מיני דברים, אבל לא היה לו תפקיד, ממש לא, הוא היה אזרח. הוא השתחרר כמה חודשים לפני המלחמה. וכמה חודשים אחרי המלחמה, משה דיין פתאום קרא לו, ואמר לו, אני רוצה שאתה תהיה ראש אכ"א, דווקא אתה. ואז אבא שלי חזר לצבא. אבל בתקופת המלחמה לא היה לו תפקיד מוגדר. ומתי זה נודע לך? זה נודע לי, טליק ודדו, שניהם סיפרו לאבא שלי שאילן נהרג, ואז טליק ניסה לאתר אותי, והגיע לזה שאני בגף במחניים. הוא התקשר למפקד הטייסת שלי, אמר לו שהוא רוצה להביא אותי הביתה, כי אחי נהרג, קיבל אישור לזה, טלפן אליי, טלפן לחמ"ל במחניים, היה לנו מין חמ"ל כזה שם, הייתה פריסה מאוד גדולה, אמר תמצאו את אמיר גדרון ותשלחו אותו הביתה. ואז העירו אותי בלילה, אני בכלל ישנתי, זה היה לפנות בוקר כבר. אמרו לי, קודם כל אמרו לי, סגן הרמטכ"ל רוצה לדבר איתך. ישר הבנתי שזה העניין, היה לי ברור שאילן נהרג. וטליק חזר על זה כמה פעמים, אמר לי, אמיר, אני רוצה שתבין, זה לא, אין פה שום סימני שאלה, אילן נהרג. אמרתי לו, טליק, אני מבין טוב מאוד. הוא אמר לי, יש לך אישור לנסוע הביתה. וזהו, הגעתי הביתה לפנות בוקר, אני חושב. אני אשאל עוד שאלה. אחרי המלחמה, הרגשת שאצל ההורים קרה משהו, או שהם המשיכו? תראה, במידה רבה מאוד הם נהיו אנשים אחרים. באיזה... בעיקר אמא שלי, שהיא הייתה באמת אישה
למודת סבל. ההורים שלה שניהם ואחותה נהרגו בגיל צעיר, דוב הוז וכל משפחתו נהרגו, היא נשארה בעצם יחידה. אתה הרגשת? כן, הם היו אנשים אחרים. שיש פתאום שינוי במשפחה, אצל ההורים? בטח. כן. כמו אצל כולם, אני חושב. אין הבדל אם אתה איש צבא או לא איש צבא. עכשיו אנחנו נעשה קצת אחרי המלחמה. איך אתה חושב המלחמה השפיעה עליך להמשך החיים? וקצת מתי השתחררת, מה עשית? תראה, אני לפני המלחמה, הייתה לי שאיפה לעבור לטוס על מטוסי קרב, ולכן גם הלכתי לבית ספר לטיסה והדרכתי שם על פוגות, שזה מטוס סילון, ומאוד נהניתי מהטיסה, וקיוויתי לעשות באמת את המסלול הזה, וגם חיל אוויר במידה מסוימת עודדו אותי ללכת בכיוון הזה. אחרי המלחמה היה לי ברור שאני לא עושה את זה, וגם השתחררתי, נדמה לי שהוספתי עוד איזה חתימה, איזה חצי שנה או משהו כזה, והשתחררתי בערך שנה אחרי סוף המלחמה, החלטתי שזה מספיק. האמת שטליק מאוד לחץ עליי, הוא גם גרם לזה שהוא בעצם העביר אותי, התברר לי רק יותר מאוחר, מההדרכה בחצרים לטייסת שלי בתלנוף, שנהיה יותר קרוב לבית. רק אחר כך התברר לי שהוא פעל מאחורי הקלעים בעניין הזה. ובעצם החלטתי שאני לא ממשיך בחיל אוויר אחרי מה שקרה במלחמה. המשכת במילואים? המשכתי לטוס במילואים, כן. אחר כך הדרכתי הרבה מאוד שנים בבית ספר לטיסה, ומאוד נהניתי מזה. איש מילואים או? כאיש מילואים, כן. עד גיל 61, זה היה ממש מאוד נהניתי מזה. בעיקר. כאזרח, קצת מה עשית כאזרח? כאזרח למדתי ועבדתי בכל מיני תחומים של שיווק וניהול בכמה חברות, ובהמשך נהייתי עצמאי. הייתה לי איזו חברת ייעוץ קטנה, ייצגתי כמה חברות בארץ, וניהלנו חיים פחות או יותר רגילים. קצת על המשפחה? אשתי רונית, שמתחבאת בצד. גדלנו יחד בנווה מגן, בעצם הכרתי אותה מגיל מאוד צעיר, ובאיזשהו שלב היה ברור שאנחנו נתחתן. יש לנו היום 3 ילדים, 2 מהם גרים איתנו פה במושב, מושב קדרון. יש לנו 7.5 נכדים, עוד מעט השמינית בדרך. 6 נכדים פה במושב, שזה נחמד מאוד ומאתגר. ואנחנו משתדלים ליהנות מהחיים. רציתי להקריא כמה שורות של יורם קניוק. הסופר יורם קניוק, שהיה ידיד קרוב של המשפחה, כתב מאמר שהוא קרא לו אילן יצוק מרוך. הוא הקדיש אותו גם לאילן אחי וגם לכל בני הדור שלנו, שנפלו במלחמה. ואני אקריא רק קטע קטן, במאמר די ארוך. איך נהפך רוך אנושי כזה לכוח? איני יודע. הנער היה רך וענוג. הרוך הזה היה תום בלתי נדלה. ואז פתאום נהפך הרוך לאיזה הולם בלתי מובן. אם תראו בארץ הזאת נערים מחייכים, מבוישים, מלאי תום, אם תראו נערים יפים כל כך, דעו דבר אחד. עומדים לפניכם העזים בגיבורים ותאבי השלום היפים שבעולם. עומדים כאן לוחמים נועזים שבמחי אחד היה חיוכם לחרב. אני מודה לך על הרעיון המרתק, על זה ששיתפת אותנו ואת מי שיצפה בסרט במה עובר על אח שכול. אז תודה רבה. תודה לך, חורין.